רוח ומקווה לשחק את החיים הטוב וכל איך רוצה לסור אמר תודה ותהפוך פתאום למים ותצטרף לים הרקני על השמיים אולי אחרי הכל תשמח מהחיים תאמר תודה ותהפוך פתאום למים ותצטרף לים החמים אולי אחרי הכל תגיע לשמיים אולי אחרי הכל תשמח מהחיים תאמר תודה ותהפוך פתאום למים לים הרחמים ים הרחמים ניר ברקוביץ' זכרו לברכה היה לוחם בגדוד 699 מצוות חיצי האש נפל ב7 בדצמבר 2023 רק בן 20 נשמע יציג את נשמע, נשמע יחליף את נשמע. בכל לוחמי בחטיבות הלוחמים, במערכות העם, ואנשי קהילות המודיעין, הביטחון, המשטרה ושירות בתי הסוהר, אשר חירפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל. וכל מי שנרצחו בארץ ומחוצה לה, בידי וקוצים לו נערי שהיה עצוב בקיץ ועכשיו עושה חריש הרעים כזה מוביל עם אותה הפכו לאבן יש פרחים שעד אינסוף נשארים במגינה אל תבדוק יוסף מלאכי גדליה, זכרו לברכה. יוסף היה לוחם דובדבן בחטיבת הקומנדו. הוא נפל בקרב ב7 באוקטובר, רק בן 22. הניח רעיה צעירה שנישאה לה כשנה בלבד לפני פרוץ המלחמה. להזמין את חווה זנילמן, אלמנתו של השר ארי יחיאל זנילמן, זכרו לברכה, לוחם מילואים בגדוד 8111, חטיבה 5 וצפת השרון, שנפל בקרב ב10 בדצמבר. הניח אחריו אישה, 3 ילדים קטנים, אחיה, רעיה נחמה וטליה. ביתו הקטנה הייתה רק בת חודשיים כשנפל. זכה לפגוש אותה 4 אפגנים בלבד. בן 32 היה בנופלו. הקהל מתבקש לעמוד לדקת מונה. וכמה הכל שקר וחזר. כולנו כאן נלחמים כתף אל כתף, וכולם כאיש אחד על כרצה קהילתי, והוא תמיד הביא עמו רוח טובה, חיוך, הומור וכתף תומכת. מגיל צעיר ידע שלמה שהתגייס לשירות חיוכים, להכי חיסון, לחייך,
כולם אומרים את זה, וזה נכון. בסופו של דבר זה מה שמשאיר אותם, אז רק תסתכלו.